יירשמו בחינם לערוץ שלי, ואל תשכחו גם ללחוץ על תמונת הפעמון. תודה רבה לכולכם. מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג, יצאו חמות מהתנור, לביבות גרגירי חומוס, טחינה ותבלינים, פרווה, צמחוני וטבעוני, מאוד טעים, בריא וקל להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. אני ליקרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. תגישו ליד סלטים, חמוצים ועוד, ואתם מסודרים לארוחה טעימה ומפנקת לכל המשפחה. תהנו! ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליקרביץ, והיום אני רוצה להכין לביבות של גרגירי חומוס טעימים, קלים להכנה, אפשר או לטגן או בתנור, ויהיה לנו מה זה טעים וקל להכנה. אז בצל אחד בינוני גדול, ככה אני חותכת לקוביות ממש קטנות. מי שרוצה לשים כאן נסבי טיבול כמו כוסברה, כחצי כוס או פטרוזיליה קצוצה, אז יכול להוסיף. אפשר גם שנשום, לשחק עם זה, לשים מה שאוהבים בפנים, וקדימה אנחנו ממשיכים. כעת אני לוקחת קערה, אני שמה ככה שני קופסאות של חומוס שלם מבושל, 300 גרם אחד, אז ביחד 600 גרם. אפשר להכין את זה במעבד בזון בקיצוץ ככה מהיר של פולסים. אני מועכת מעט, אוקיי. אפשר, מי שרוצה פחות מרקם ככה של גרגירי, יכול למוח את זה יותר קטן במעבד מזון. אוקיי? גם את הקופסה השנייה. או חומוס שאתם מבשלים כמובן. אז אני אסיים למוח, ומיד אנחנו ממשיכים. לאחר שמאחנו את גרגירי חומוס שלנו, אני מוסיפה את הבצל, ואם אתם רוצים את תסבי הטיבול והשום הקצוץ, קטוש, עוד אני מוסיפה טחינה גולמית, אוקיי, מה שיש לכם. כף, שתיים, שלוש בערך, שלוש כפות, מעט של פלפל שחור או לבן. מלח לפי הטעם. ככפית שטוחה של מלח. עוד אני אוסיף תבלינים. מעט של כמון. להיזהר, זה תבלין דומיננטי. אז נראה לי רבע כפית או חצי כפית שטוחה מתאים. לפי טעמכם תשימו. כורכום מעט. צבע טעם ובריאות. פפריקה מתוקה. כפית. פירורי לחם. כף, שתיים, שלוש, ארבע. אני אוסיף בינתיים מי ברז. כף, שתיים, שלוש, נראה אולי צריך עוד. שמן זית. כף, שתיים בערך. עכשיו אני מערבבת את הכל. אני רוצה עיסה שנוכל ליצור קציצות שהם לא יתפרקו לנו, כי אין כאן ביצים. אוקיי,
אפשר להוסיף עוד מעט של טחינה, אוקיי? עוד איזה כף קדושה, זה פשוט לוקד את הקציצות שהם לא יתפרקו, כי אין כאן ביצים, אז אנחנו צריכים שזה יהיה לנו ככה, כפי שאתם רואים, כמו עיסה כזאת, תראו, שנוח ליצור דביקה כזו. אוקיי, זה מוכן, תתאמו שהכל בסדר, מאוזן, טעמים, תבלינים, מלח, פלפל, ומה שאתם רוצים, ומיד נעבוד עם זה. כעת מה שאני עושה, אני לוקחת תבנית אפייה, מרפדת עם נייר אפייה, שמן זית בתחתית, ככה על הנייר, בינתיים תפתחו תנור על 190 מעלות, אנחנו נאפה את זה בסביבות בוא נאמר 25 דקות, 30 דקות, עד שזה זהוב ומוכן, יש בפנים בצל. מרחתי ככה בשמן, עכשיו יש לי כאן סומסום נקי. רואים? חזרת בתחתית. אני מרטיבה לי את כפות הידיים ממי ברז, אפשר להכין בקערה. ידיים רטובות כדי שנוכל לעבוד עם העיסה יותר בנוחות. אז תיקחו משהו כמו כדור של פינג פונג. תלוי מה אתם רוצים, אני מעצבת קציצה יפה. אוקיי, עכשיו אני שמה בסומסום. השמן ככה משני הצדדים ומניחה. כל פעם תרטיבו את הידיים. בינתיים מה שאתם יכולים לעשות זה לתת לי לייק, לשתף את הסרטון בין החברים וגם את הערוץ שלי, שיהיה להם גם טעים. אוקיי? ומי שלא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם, ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה, ישר לטלפון. אוקיי, תראו כמה קל ופשוט וטעים, פרווה, צמחוני וטבעוני, מדברים בדרך כלל מוצרים שיש בבית, מאוד קל להכנה, תגישו ליד סלט ירקות, סלטים, חומוס טחינה, זיתים, מה שבא לכם, צ'יפס בתנור, יש לי גם בערוץ, ואתם מסודרים, אוקיי? כמה כיף, כמה טעים, קל להכנה, אפשר גם בצורה הזאת ליצור עיגול, ואחר כך למאוך שם. ולהפוך. אוקיי? אז זהו, אני אסיים את הכל ואני מכניסה לאפייה, אחר כך אני אצלם לכם ויהיה לכם מה זה טעים. אז תודה רבה לכולכם ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי. מטבח בקלי קלות לקרביץ מציג, יצאו חמות מהתנור לביבות גרגירי חומוס עם טחינה ותבלינים, כמה טעים, זה פר וצמחוני וטבעוני, אז זה לכולם מתאים, וכמה זה טעים, ימי ימי, תכינו עם שמן זית, זה מאוד מאוד טוב, תראו כמה טעים ובריא. אני לקרבית במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מלא מתכונים טעימים, והכל כמובן בקלי קלות, להתראות.